סבבה, אז אני מעבירה את השידור בשמחה רבה לפרופסור מירב לידר משיבא, כמו שאמרתי קודם, מנהלת היחידה הראומטולוגית במרכז הרפואי שיבא. אנחנו נשמע על הדגשים להתמודדות חיובית. אין שום מילים נוספות שכדאי שאני אספר, אז פרופסור לידר, השידור שלך. תודה רבה, תודה על ההזמנה ועל האפשרות באמת לדבר על התמודדות חיובית באנשים עם מחלות אוטואימוניות. אנחנו יודעים שחלק מהקושי שלנו הוא לקבל חזרה את התחושה של הבריאות, של החיוניות, גם כשאנחנו מתמודדים טוב עם המחלה ברמה התרופתית, ברמת איזון המחלה, אנחנו לא תמיד מצליחים לחזור לעצמנו, וגם היכולת שלנו להתאושש מהמחלה קשורה בדברים נוספים מעבר לטיפול התרופתי. אני חושבת שבשנים האחרונות, עם כל ההתקדמויות שחלו בטיפול התרופתי, התרופות הביולוגיות שנכנסו לעולם ב-20 שנה האחרונות, שעשו מהפך משמעותי, אנחנו זנחנו במידה מסוימת את החשיבות ואת הדגשים שאנחנו שמים על אימוץ אורח חיים בריא לצד הטיפול התרופתי. ואני בעצם רוצה להתרכז היום בנושאים האלה, מבלי להפחית מחשיבות של הטיפול התרופתי, על מנת שבאמת נוכל להשיג בריאות טובה ומקסימלית. התגבר כארי, אנחנו יודעים שכל בוקר אנחנו קמים להתמודדות חדשה, והיכולת שלנו, זה משפט משולחן ערוך, המשפט הראשון שפותח את שולחן הערוך, התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר השחר. כלומר, אם אנחנו מקדימים, אנחנו יכולים בעצמנו אפילו לעורר את השחר, אנחנו יכולים לאסוף את הכוחות שלנו ולהתמודד עם כל הדברים שמחכים לנו במשך היום, ואנחנו יודעים שהרבה פעמים הקושי הזה להתחיל את היום ולהתמודד הוא קושי שאנחנו מתקשים להתגבר עליו, והשאלה היא באמת מה אנחנו יכולים לעשות. אנחנו יודעים שאחת הבעיות המרכזיות במחלות אוטואימוניות זה הנושא של עייפות, וזה יכולה להיות, אנחנו מוצאים שזה תלונה מרכזית בקרב מטופלים. אנחנו רואים למשל במטופלים עם לופוס, שגם אם אנחנו מצליחים לשלוט בבעיות של המפרקים, או בפריחות בעור, או בתופעות של החום, הרבה פעמים המטופלים אומרים, העייפות היא הדבר המרכזי, אני לא מסוגל לחזור לאורח חיים רגיל, משום שאני עייף כל הזמן, ומרגיש מוגבל. רק דקה, נתקעה לי כאן המצגת. אוקיי, אני מקווה שהיא תתחיל לזוז. כן, בסדר. אז כמו שאמרנו, העייפות היא תלונה מרכזית, מאוד משמעותית. רואים שבמטופלים למשל עם לופוס, 70, 80, 90% מהמטופלים מתלוננים על עייפות, אבל זו תלונה מרכזית גם בחולים עם מחלות אוטואימוניות אחרות. ואנחנו נוטים באופן אוטומטי לייחס את העייפות לפעילות של מחלה. אנחנו אומרים המחלה פעילה ולכן אנחנו עייפים, אבל הרבה פעמים אנחנו משיגים שליטה טכנית במחלה. אני קוראת לזה שליטה טכנית, משום שאם אנחנו מסתכלים על המדדים, המדדים מסתדרים. אדם שיש לו דלקת מפרקים שגרונתית, כמות המפרקים הנפוחים והרגישים בבדיקה יורדת. אדם עם לופוס, המדדים של הלופוס, אם יש מעורבות כלייתית, מסתדרים. אדם עם דלקת מפרקים פסוריאטית, רואים שהפסוריאזיס בעור משתפר, ושוב, אין לנו עדות אובייקטיבית לדלקת במפרקים, ועדיין יש עייפות כל כך קשה. והמטופלים בדרך כלל הנטייה היא לחשוב שהמחלה היא לא מאוזנת, ואנחנו צריכים במצבים האלה לחפש סיבות אחרות. אם הרופא המטפל מתרשם שכן השגנו איזון, אנחנו צריכים לחפש את הסיבות האחרות שאולי גורמות ותורמות לעייפות, ואנחנו רואים שהן למעשה רבות. חלק מזה זה כאב שלא תמיד משתפר גם כשהמחלה מתאזנת. חלק זה הפרעות שינה. אנחנו יודעים שבעולם המערבי יש לנו
מחסור בשינה, אנחנו רבים מאיתנו אפילו מתהדרים, אני יכול להתמודד, להסתדר ולנהל אורח חיים מלא כשאני ישן רק 5 שעות, זה איזשהו סוג של מדד למסוגלות לכאורה, לעשות דברים עם מעט שעות שינה. אנחנו לא מקפידים על שעות השינה, אנחנו יודעים שיש לנו הפרעות של מצב רוח שיכולות לגמרי לגרום לעייפות, אם אנחנו חרדים, אם אנחנו מדוכאים, אנחנו ודאי נהיה עם פחות אנרגיות, ואנחנו יכולים לייחס את זה למחלה פעילה, בעוד שהמחלה עצמה ברמה הפיזיולוגית שלה היא למעשה בשליטה. לפעמים יש לנו תחלואה נלווית, לפעמים יש לנו עודף משקל, לפעמים יש לנו סכרת או יתר לחץ דם שהם לא מאוזנים, לפעמים יש עניין תרופתי שתורם לתרופות, ולפעמים יש, ולא פעם, יש נושאים גם חברתיים שלא מוסיפים להרגשה הכללית שלנו, ונושאים של תזונה ושל פעילות גופנית. ככה שלפני שאנחנו מייחסים את העייפות למחלה הפעילה, אנחנו צריכים לחפש גם את הסיבות האחרות, וגם כשיש מחלה פעילה, אנחנו עדיין צריכים לטפל בגורמים האחרים. אנחנו לא יכולים, וזה לא נכון, לצפות שאנחנו נתחיל לטפל בגורמים האחרים רק ברגע שאנחנו נאזן את המחלה. מכמה סיבות, משום שאנחנו נראה שעל ידי איזון הגורמים האחרים אנחנו יכולים גם להביא לרגיעה של המחלה, מעבר לטיפול התרופתי, וגם משום שלא תמיד אנחנו יכולים על ידי תרופות להגיע ל100% שיפור במרכיב הביולוגי של המחלה. ואז אם אנחנו נפעיל את כל המרכיבים האחרים, עדיין איכות החיים שלנו יכולה להיות טובה ומצוינת, גם אם עדיין יהיו לנו מפרקים מסוימים שהם מודלקים, גם אם עדיין תהיה לנו פריחה מסוימת, גם אם יהיה לנו לפעמים אירועים של חום. אז חשוב לנו לאזן את הכל על מנת להשיג אפקט מקסימלי. ושוב, זה בעצם הביצה והתרנגולת, משום שהרבה פעמים אנחנו אומרים, טוב, אני לא עושה, אני עייף כי המחלה פעילה, אני אחכה שהמחלה לא תהיה פעילה עד שאני אתחיל לארגן את שאר הדברים, ולמעשה מה חשוב לי להדגיש פה זה שאם אנחנו לא נטפל בשאר הדברים, אנחנו גם לא נצליח להשיג שליטה טובה במחלה עצמה. שוב, לא להסתמך רק על טיפול תרופתי ועל פתרונות חיצוניים. אנחנו צריכים למצוא את הדרך שלנו לטפל בעצמנו. ולכן יש פה הרבה פלונטרים שאנחנו צריכים כל יום לנסות קצת להתקדם בפתרון שלהם, ועל מנת להתיר את הקשרים שהם מקשים עלינו ולא מאפשרים לנו להרגיש בריאים. ב-2021 היולר, שזה ה-European League Against Rheumatism, פרסמו המלצות לפעילות, להרגלי חיים ועבודה והשתתפות במעגל העבודה במטופלים עם מחלות אוטואימוניות ראומטיות, והם מדגישים פה שהשינויים האלה בהרגלי חיים הם בהחלט משהו נלווה שאנחנו צריכים לעסוק בו לצד הטיפול התרופתי, וכמובן לא במקום טיפול תרופתי. יש אנשים שמרגישים לא נוח או מרגישים יותר חולים כשהם לוקחים טיפול תרופתי ומשתדלים להימנע מזה ככל שניתן. אז גם אם אנחנו נוקטים בגישה מינימליסטית לטיפול תרופתי שאני מאוד מתחברת אליה, עדיין בהרבה מצבים אנחנו כן נדרשים לטיפול תרופתי וזה לא במקום. הגישה הטבעית היא לא במקום טיפול תרופתי, אבל ככל שאנחנו נשפר את הרגלי החיים שלנו, אנחנו נוכל לצמצם את הטיפול התרופתי שאנחנו לוקחים. אם אנחנו נתמיד, תכף נראה, נטפל בנושא של העייפות על ידי שינה נכונה וגם על ידי ירידה במשקל ועל ידי פעילות גופנית, אנחנו נוכל בקלות יותר לאזן את המחלה ואז לצמצם גם את הטיפול התרופתי. כך שיש פה איזשהו איזון, וגם למטופל יש תפקיד גדול באיזון של המחלה שלו, יכולת משמעותית להשפיע עליה. מה לגבי פעילות גופנית? פעילות גופנית זה דבר מרכזי מאוד שאנחנו צריכים לאמץ, לא פחות מכפי שאנחנו מאמצים טיפול תרופתי. ויש עבודות יוצאות מן הכלל לגבי החשיבות של פעילות גופנית באנשים עם מחלות אוטואימוניות ראומטיות. אנחנו רואים שההשפעה של פעילות גופנית על כאב היא גדולה מאוד, היא מפחית כאב.
אני יודעת שהרבה פעמים המחשבה היא שיש לנו כל כך הרבה כאבים שברגע שאנחנו מתחילים לזוז זה מגביר את הכאב, יש חשש שהפעילות הגופנית תחמיר את המחלה, וברוב המקרים זה לא כך. זה נכון שאם אנחנו לא רגילים לעשות פעילות גופנית יהיה לנו קושי בהתחלה, ולכן אני חוזרת לדימוי קודם של הפלונטר. אנחנו לא צריכים להתיר את הכל או להשיג את הכל ביום אחד, אנחנו יכולים לעשות מעט פעילות גופנית, להתיר קשר אחד כל פעם ולאט לאט להגביר את הדברים. חלק מהפעילויות שעושים במסגרת CBT, אני לא אכנס כאן לתחומים של בריאות הנפש וכן הלאה, אבל בהחלט אנחנו יכולים לקבל כלים על מנת להתמודד ולהכניס גם את הפעילות הגופנית לסדר היום שלנו. אי אפשר לחמוק מזה, וחייבים לשלב את זה, כל אחד לפי יכולתו. תכף אני אראה מה הפעילויות השונות ומה ההמלצות שהם מבקשים לעשות. אני חייבת לומר שיש עבודות מאוד יפות שמראות שפעילות גופנית מפחיתה כאב, יותר האפקט סייז שלה הוא גדול, הוא בערך פי 2 מהאפקט של טיפולים תרופתיים. היום כאב הוא חלק בלתי נפרד ממחלות אוטואימוניות, והרבה פעמים הדבר שהכי קשה להתמודד איתו, משום שגם אם אנחנו נותנים, למרות שלטיפולים ביולוגיים יש השפעה על הכאב בצורה מצוינת, יש הרבה מטופלים שנותרים עם כאב, והדרך להתמודד עם הכאב הזה שנותר, אני רוצה לנסות לשכנע אתכם, שאפשר להתמודד עם זה, ונכון יותר להתמודד עם זה, ונקבל תוצאות טובות יותר, על ידי הפעלה גופנית, יותר מאשר על ידי הוספה של תרופות נוגדות כאב. אני בטוחה שרבים מכם, גם כאלה שלוקחים כבר ליריקה וסימבלטה וקנאביס רפואי וכן הלאה, עדיין טוענים שיש להם כאב. זה לא מעלים את הכאב, זה מפחית אותו במידה מסוימת, אבל את ההפחתה הזאת אנחנו צריכים לתעל להגברה של פעילות גופנית, על מנת להפחית את הכאב בצורה פיזיולוגית נכונה. ויש על זה עבודות גדולות ומרשימות לגבי ההשפעה של הפעילות הגופנית על הפחתת הכאב. סליחה, כמובן שהחץ כאן היה צריך להיות לכיוון ההפוך, הכאב יורד עם פעילות גופנית, התפקוד עולה והעייפות יורדת. ואנחנו יודעים שהנטייה לעבודה ישבנית או התנהלות ישבנית, היא מאוד שכיחה בעולם המערבי, וזה עוד יותר חמור בחולים עם מחלות אוטואימוניות ראומטיות, וההמלצה היא לעשות גם פעילות אירובית וגם פעילות של כוח, לפחות בעוצמה בינונית. לפחות בעוצמה בינונית. מיכל קודם דיברה על החדרים של היוגה ואמרה משהו שמותאם עבורנו, אז אנחנו צריכים להבין שהשאיפה שלנו היא לא בהכרח להתחיל במינימום, אנחנו צריכים אבל להתאים ולהשתדל לשאוף ליותר, אבל לא לעשות משהו שאנחנו לא יכולים להתמודד איתו בשלב ראשון, אבל כן לנסות להעצים כל פעם. וההמלצות הן לא קלות, אנחנו יכולים לראות פה, מבקשים, כשאנחנו מדברים על פעילות אירובית, וכאן אני רושמת לכם מרשם, מדובר על 150 דקות בשבוע. 150 דקות בשבוע, וכמובן שלא כדאי לעשות את זה ביום אחד. המטרה היא לא להתאמן 2.5 ביום, המטרה היא שכל יום אנחנו נמצא זמן, זה יכול להיות 20 דקות, זה יכול להיות חצי שעה, יכול להיות שיש לנו פחות זמן ואנחנו נחלק את זה ל3 פעמים בשבוע, אבל ודאי כשאנחנו מתחילים וכשעוד אין לנו את ההרגל לעשות פעילות גופנית, ואנחנו בעצם מנסים לעבור ממצב ישבני למצב פעיל, אז אפילו 10 דקות, 15 דקות ביום של פעילות בעצימות נמוכה, אם אנחנו דבקים בה ומתמידים בה, עושה הבדל מאוד משמעותי, וכן חשוב לשים לב גם לדופק. רצוי שכל אחד יסתובב, כמו שאני מסתובבת עם האפל וואץ' הזה, או עם כל דבר אחר, זה מאוד מדרבן אותנו, אנחנו כולנו מודעים לזה, וחשוב גם כשאנחנו עושים פעילות גופנית, להעלות את הדופק בזמן הפעילות הגופנית. הליכה עם חברה בקצב פטפוט זה לא פעילות גופנית, זה נחמד, אבל יש לזה ערך אחר, לא ערך שיפחית לנו אחרי זה כאב, זה יכול להשפיע במנגנונים אחרים, במנגנונים רגשיים, אבל כאן אני מדברת על האפקט הביולוגי, ובשביל להשיג את האפקט הביולוגי של הפעילות הגופנית, אנחנו צריכים להתאמץ יותר, אנחנו צריכים להזיע. לגבי כוח, גם כוח צריך לעשות פעמיים בשבוע, ולנסות להגיע לעצימות מספקת בפעילות של הכוח. ושוב, זה מרשם וזה חלק בלתי נפרד
מההתנהלות היומיומית שלנו, ואנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו פורסים את ה-150 דקות האלה פעם בשבוע, ולבדוק את עצמנו אם עשינו או לא עשינו, וזה צריך להיות הרגל, כמו שאנחנו לוקחים את התרופות בבוקר, אני תמיד מציעה לעשות את זה בבוקר, זה משנה את כל היום, וזה נותן כיוון לכל היום. אם יש חשש שהפעילות הגופנית מחמירה את המחלות האוטואימוניות הראומטיות, אז יש הרבה מאוד עבודות שמראות שזה לא כך. גם כמובן שכשהמחלה היא מאוד מאוד פעילה, קשה לנו להתאמן, אבל מותר לנו לעשות דברים שהם בעצימות נמוכה כשהמחלה היא פעילה. ככל שהמחלה היא יותר בשליטה, אנחנו יכולים להגביר את האימונים. אבל להפסיק להתאמן זה לא נכון. להפסיק להתאמן זה לא נכון, ואפשר לעשות את זה בכל שלבי הפעילות של המחלה. לפני שנים הייתה גישה שאם יש למישהו מפרקים מודלקים, הוא צריך לשכב במיטה ולא לזוז, משום שמחשבה הייתה שחוסר התנועה עוזרת לריפוי. היום אנחנו יודעים שזה לא כך, ואפשר בהחלט לנוע גם בזמן שאנחנו מודלקים. יש לזה לפעמים התאמות, אני לא נותנת כאן איזה עצות כלליות, יש מקרים ספציפיים ושכדאי להתייעץ, תמיד כדאי להתייעץ עם הראומטולוג שמטפל, אבל יש מקרים ספציפיים שבהם אנחנו נמליץ לתקופה מסוימת להימנע מאימון מסוים או עם הפעלה של אזור מסוים. אבל ככלל הרעיון הוא שכן אפשר להתאמן גם בזמן שהמחלה היא פעילה, וזה לא מחמיר את המחלה. ולהפך, כפי שאמרנו, ההשפעות הביולוגיות של הפעילות הגופנית הן לכשעצמן יכולות לסייע באיזון של המחלה. זה מאוד בולט באנשים עם דלקת חוליות מקשחת, ששם התוספת של הפעילות הגופנית נותנת תוספת מאוד משמעותית לטיפול התרופתי. כל אחד צריך למצוא את הפעילות שהוא יכול, אם שואלים מהי הפעילות המומלצת, הרי הפעילות המומלצת היא הפעילות שאתה נהנה לעשות, והפעילות שאתה יכול להכניס לסדר היום שלך. ולכן כל אחד צריך למצוא את עצמו במסגרת של פעילויות שונות, ושווה להתנסות ולמצוא מה עוזר לנו יותר, מה אנחנו מרגישים טוב יותר תוך כדי, ואחר כך אומרים שיש יתרון מסוים בלעשות פעילות במסגרת עם עוד אנשים, במסגרת מודרכת לפעמים, כנראה בעיקר משום שזה גם מדרבן אותנו וגם מאפשר לנו לקבל יותר עצות לעשות את הדברים בצורה נכונה. אבל בין לא להתאמן לעשות פעילות לבד, ודאי שלהתאמן גם לבד זה עדיף, ולפעמים זה הרבה יותר נגיש עבורנו. כפי שאמרתי, לפעילות הגופנית יש השפעה גם על המרכיב הדלקתי. ואנשים, שוב, אם אנחנו נוקטים בגישה בריאה, ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים לצמצם את התרופות שלנו, לא לקחת עודף של סטרואידים, מה אנחנו יכולים לעשות, אז אנחנו כן יכולים להתאמן יותר, ואנחנו רואים שבאנשים למשל עם דלקת מפרקים שגרונתית, עם רומטויד ארתרייטיס, הפעילות הגופנית, פעילות גופנית גם יכולה בכלל לאזן טוב יותר את המחלה, ואנחנו רואים כאן מעבודות שונות שגם אנשים שיש להם אוסטוארטריטיס, שינויים ניווניים, למשל אדון מבוגר שיש לו שינויים ניווניים בברכיים, הוא לא צריך להפסיק להתאמן, הוא צריך להתאים את האימונים שלו. למשל הליכה לא צריכה להיות האימון שלו, הוא צריך לשמור את ההליכה אם יש לו שינויים ניווניים בברכיים, למה שהוא צריך לעשות ביום יום, על מנת שהוא יוכל לטייל, על מנת שהוא יוכל להיפגש עם אנשים, שיוכל לעשות קניות, לעלות במדרגות, להשתמש בזה. אין טעם גם לצאת להליכה של 10 קילומטר בתור פעילות גופנית, משום שאז זה יגביר לו את הכאב, אבל הוא בהחלט יכול לעשות תרגילים אחרים לברכיים שהם לא הליכה. כפי שאמרתי, לשמור את ההליכה לצרכים היומיומיים ולא לוותר עליהם, אבל מבחינת פעילות גופנית לעשות אימוני כוח לשריר הארבע ראשי שיפחית את העומס מהברכיים, לעשות אופני כושר ששם יש פחות עומס על הברכיים מההליכה, אפשר להתאים, אבל לא לוותר על פעילות גופנית, ודווקא כפי שאני אומרת, באנשים עם אוסטוארטריטיס, עם אנשים עם מחלה שחיקתית של מפרקים, לפעילות הגופנית יש חשיבות עליונה, גם בדלקת חוליות מקשחת, חשיבות גדולה מאוד לפעילות גופנית, היא משפרת את טווחי התנועה,
בצורה יוצאת מן הכלל. זה אחד העמדות, המצבים שמאוד חשוב באנשים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס, ובכלל רובנו שנוטים ללכת יותר כפופים קדימה, לעשות את התרגילים האלה שאפשר לעשות אותם גם במסגרת של יוגה וגם במסגרת של פילאטיס או במסגרות אחרות. זה חשוב מאוד לפשוט את הגב אחורה, לחזק את זוקפי הגב. זה משהו שהוא מאוד חשוב לכולנו, וחשוב במיוחד לאנשים שיש להם מעורבות דלקתית של עמוד השדרה. מה לגבי תזונה? חשוב לשמור על תזונה מאוזנת. תכף אנחנו נדבר על כל מיני מחשבות על תזונה אוטואימונית, אם יש כזה דבר בכלל. זה כמובן לא המלצה תזונתית. האוכל המעובד הזה, האולטרה פרוססט פודס, הצ'יפס, הדברים האלה, טעימים ככל שיהיו, אנחנו צריכים להרגיש שכשאנחנו אוכלים את זה, מותר לעשות את זה במסגרת משהו מדי פעם. זה לא יכול להיות חלק או לא צריך להיות התזונה הרגילה שלנו. וההמלצות, שוב, באנשים עם מחלות אוטואימוניות טראומטיות, הם קוראים לזה healthy diet, ו-healthy diet זה די דומה למה שקוראים גם תזונה ים תיכונית. רובנו, אנשים שגדלים בארץ או חיים בארץ, מוסיפים הרבה יותר ירקות או לתזונה היומיומית שלהם. בעולם ירקות ופירות טריים זה משהו שהוא הרבה פחות נמצא בארצות הברית. למשל, אנשים בחלק מהמקומות בארצות הברית בכלל לא משתמשים, לא נחשפים לירקות טריים. ואצלנו יש לנו את המזל שסלט זה חלק חביתה, וסלט זה ארוחה ישראלית לגמרי לגיטימית, ולכן יש לנו את הכלים, יש לנו את הנטייה החברתית, הסוציאלית, לאכול תזונה ים תיכונית. אנחנו אוכלים יחסית הרבה ירקות ופירות, אנחנו צריכים להפחית את הדברים האחרים. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שדגים יותר בריאים מבשר אדום. אנחנו אוכלים בארץ בדרך כלל גם הרבה עוף, אז הדברים האלה זה הרגלים שיש לנו. אנחנו צריכים פשוט להתרחק ממזון מעובד, ממזון שיש בו הרבה מאוד שומן, ומדברים שהם עתירים בקולסטרול, ככה שאנחנו, הבסיס הוא לרוב טוב, אבל אנחנו צריכים לשפר אותו. ולמעשה זו ההמלצה גם לחולים עם מחלות אוטואימוניות טראומטיות, בעצם לנסות לאמץ דיאטה ים תיכונית לפי הפירמידה הזו. פחות שומנים, יותר ירקות ופירות, יותר שקדים, אגוזים וכן הלאה. כשאנחנו מדברים על מזון, אז יש כמובן מזון שהוא כמעט לא מעובד, זה ירקות ופירות טריים. יש מזון שהוא מעובד, אבל במידה נסבלת, בוא נאמר, למשל התירס בקופסה, או התפוח אדמה האפוי, או המיץ גזר לעומת הגזר עצמו. כמובן שפה זה דברים שהם באיכות תזונתית גבוהה יותר, זאת אומרת נמוכה יותר מהמזון הלא מעובד, אבל יותר גבוהה בין גזר טרי למיץ גזר לעוגת גזר. ברור לכם מה הוא מעובד יותר וממה אנחנו צריכים להשתדל להימנע. הדברים שהם אולטרה מעובדים, יש בהם גם הרבה מאוד סוכר, גם הרבה מאוד מלח, גם הרבה מאוד חומרים משמרים, גם הרבה צבעי מאכל, ולכן אנחנו צריכים להשתדל להימנע בהם, למרות שרובנו נוטים ימינה וצריכים כל הזמן למרכז את עצמנו. האם יש דבר כזה של תזונה אוטואימונית? אז ברמה של המחקרים לא. גם מטופלים עם מחלות אוטואימוניות, ההמלצה היא לאכול בריא, כפי שאמרנו, יותר ויותר נטייה לדיאטה הים תיכונית. אנשים יכולים לנסות לשווק את מה שאתם רואים פה כדיאטה אוטואימונית, אבל אם אתם מסתכלים, זה בעצם בדיוק מה שדיברנו עליו בדיאטה הים תיכונית. יש פה ירקות, פירות אין פה, סליחה, יש פה פרי קטן, כן, בפירות יש יותר סוכר, ולכן מזה אנחנו נמנעים יותר, ולהגביר יותר את הירקות, ובאמת שקדים ואגוזים, אבוקדו שנחשב באמת מזון על,
בהקשר הזה, אבל אין דיאטה שהיא מכוונת במיוחד לחולים עם מחלות אוטואימוניות. למעשה ככל שנדבוק בדיאטה בריאה יותר, בדיאטה ים תיכונית, גם כאנשים שיש להם מחלות אוטואימוניות, אנחנו נהיה מאוזנים יותר. ולכן יש היום הרבה, הנה זה למשל איזשהו ספר, אוטואימיון פרוטוקול קוקבוק. למעשה אין דבר כזה כפי שאמרנו, אנחנו צריכים להשתדל לאכול בריא, אין עבודות מחקריות שמלמדות שיש תוספים שאנחנו צריכים לקחת, או שיש דיאטה ספציפית לאנשים עם מחלות אוטואימוניות. אז כתבנו פה שזה שטויות במיץ עגבניות, אבל אגב מיץ עגבניות זה כן דבר מאוד בריא בכלל. בהקשר הזה יש משהו נחמד שפורסם עכשיו בכנס של האמריקן קולג' אוף רומטולוגי. אמרנו, הראיתי קודם את הפיצה בתור מזון אולטרה מעובד ולא מומלץ, אבל כאן זו עבודה שבדקה את ההשפעה, עבודה איטלקית, וזה הדגש, עבודה איטלקית, ומדובר פה בפיצה איטלקית ולא בפיצה מעובדת מערבית יותר. בדקו את ההשפעה של פיצה על חולים עם מחלות, עם רומטויד ארתרייטיס האמת, והם נתנו למטופלים לאכול חצי פיצה, או לפחות ראו שמטופלים שאוכלים לפחות חצי פיצה בשבוע, המחלה שלהם היא יותר מאוזנת. אבל אם אנחנו מסתכלים על הפיצה האיטלקית, אז יש בה גם מוצרלה טריה, ויש בה שמן זית, שזה גם משהו שהם ממליצים עליו בדיאטה ים תיכונית, ויש עליה גם הרבה פעמים ירקות טריים. אז זה מלמד שככל שהמזון שלנו יהיה פחות מעובד, אנחנו בהחלט יכולים להשיג הישגים טובים יותר מבחינת המחלות שלנו. לגבי משקל, אז זה צרה צרורה בעולם המערבי, אתם מכירים את זה שזו אחת המגפות של העולם המערבי, ואנחנו רובנו נלחמים בזה יום יום, אבל זה בהחלט משהו שמשפיע מאוד גם על מחלות טראומטיות, על הפעילות של המחלה. אנחנו יודעים ואנחנו נראה אחר כך שירידה במשקל מאפשרת לאזן, עוד מעט ידבר דוקטור פבלוצקי על פסוריאזיס, ואני אדבר בהמשך על דלקת מפרקים פסוריאטית. אנחנו יודעים שירידה במשקל, לכשעצמה, אפילו בלי טיפול תרופתי, מקלה, עוזרת מפחיתה את החומרה של הפסוריאזיס ושל דלקת המפרקים הפסוריאטית. כלומר, היא מפחיתה את הדלקתיות, בעצם זה שאנחנו יורדים במשקל. וגם אם אנחנו לא מצליחים להגיע למשקל יעד, שזה BMI שהוא מתחת ל-25, בכל שאנחנו נתקרב אליו, וכל קילוגרם שאנחנו נוריד במשקל ויקדם אותנו למשקל היעד, יסייע לנו ויפחית את הדלקתיות. מעבר לזה שגם ברמה המכנית, כמובן שאם יש לנו יותר עומס על המפרקים בגפיים התחתונות, אז יש לנו, אם אנחנו נרד במשקל, יהיה לנו פחות עומס על המפרקים האלה, וגם ברמה המכנית זה יכול להפחית את הדלקת ולשפר את ההרגשה, זה מפחית את העייפות, ולכן שוב, אנחנו צריכים את הדברים שדיברנו עליהם קודם, שזה גם הפעילות הגופנית וגם התזונה, המטרה היא לנסות ולהגיע למשקל תקין. יש הרבה אנשים, או לא מעט אנשים, עם משקל מאוד גבוה, למרות שהם אוכלים בריא ומתאמנים, ולא צריך, זה ודאי עדיף על פני לאכול לא בריא ולא להתאמן, אבל צריך לקחת בחשבון שגם צריך להגיע ליעדי המשקל שלנו, או לפחות לשאוף אליהם ככל שניתן. כאן אנחנו רואים השפעה של משקל על מחלות אוטואימוניות שונות, ואנחנו רואים למשל בחולים עם אוסטאוארתריטיס, עם בעיות ניווניות יותר של המפרקים, ירידה במשקל, השפעה משמעותית מאוד על כאב, מפחית בצורה מאוד מאוד משמעותית את הכאב. בחולים עם דלקת מפרקים שגרונתית, ירידה במשקל או הגעה למשקל יעד, מפחית משמעותית הכאב, משפר משמעותית התפקוד, מונע נזק רדיוגרפי, מפחית את הפעילות של המחלה, מפחית את העייפות, מפחית תמותה.
אוקיי? חולים עם לופוס, שיפור משמעותי בתפקוד, חולים עם אנקילוזינג ספונדילייטיס שציינתי קודם, מפחית כאב, מפחית התקדמות רדיוגרפית, אנחנו רואים פחות נזק בצילומים, מפחית פעילות של מחלה, משפר את העייפות, מפחית תחלואה נלווית כמובן, אותו דבר גם בדלקת מפרקים פסוריאטית, ולכן הדברים האלה מאוד חשובים. אם אנחנו שואלים מה אנחנו יכולים לעשות על מנת להיות יותר בריאים, לגמרי דיברנו, פעילות גופנית, תזונה ומשקל תקין. זו עבודה שעשתה ליהי עדר. ליהי עדר היא רומטולוגית ישראלית שהיום חיה בקנדה ועושה הרבה מאוד מחקרים מאוד מעניינים בדלקת מפרקים פסוריאטית, והיא עשתה עכשיו את העבודה הזאת ששוב פורסמה לפני 3 שבועות באמריקן קולג' אוף רומטולוגי, מבחינת השפעה של דיאטה על מטופלים עם דלקת מפרקים פסוריאטית, והיא מעלה פה משהו שחשוב בעצם. היא אומרת מה הקושי שלנו בלעשות את השינויים התזונתיים ולרדת במשקל. אז חלק מזה זה גם עניין של זמן, זה לפעמים לוקח יותר זמן, יותר קל לנו לחטוף משהו מאשר לשבת ולהכין את האוכל. את הדברים האלה שוב גם אנחנו יכולים ברגע שיש לנו איזשהו ליווי חיצוני, עוזר לנו להכניס את זה ולארגן את זה בחיים שלנו, להכין את המנות של האוכל קודם, לחתוך את האוכל קודם. יש גם עניינים של מחיר, לפעמים יותר זול לקנות משהו מהיר מאשר משהו שהוא יותר בריא ומורכב יותר. יש גם נושא, הדגישה כאן נושא חברתי, רבים מאיתנו נפגשים עם חברים במסעדות או בבית קפה, אז אפשר במקום לשבת עם חברה בבית קפה להציע לה לעשות הליכה, אבל כפי שאמרנו בקצב שהדופק יהיה לפחות 70% בשביל שזה יחשב לנו גם פעילות גופנית ולא רק פעילות חברתית. אז צריך לקחת את זה בחשבון ולהבין את החשיבות של הדיאטה ושל המשקל, ושוב אי אפשר להפריז בחשיבות של זה, היא לא פחות מאשר הטיפול התרופתי. מה לגבי תוספי מזון? אני יודעת שיש הרבה מאוד אנשים שמוציאים הרבה מאוד כסף על תוספי מזון, השאלה אם זה מוצדק. אז שוב, עבודות של ה-European League Against Rheumatism, ואני יכולה להגיד בשורה התחתונה שיש מעט מאוד נתונים. יש מעט מאוד נתונים לגבי תוספי המזון. אתם יכולים לראות למשל פה בחולים עם אוסטוארטריטיס, שוב מחלה ניוונית יותר מאשר מחלה אוטואימונית, ואנחנו רואים שבזמנו השתמשו הרבה בגלוקוזמין כונדרויטין, זה המגה גלופלקס, אז עשו על זה עבודות גדולות, וכאן אנחנו רואים שיש לזה השפעה קטנה, בעיקר על כאב ותפקוד. אני חייבת לומר שאותה מידה של השפעה יש כנראה גם לאקמול במחיר נמוך יותר. זה לא משנה את המהלך, זה מפחית כאב ומשפר תפקוד, כנראה על ידי הפחתת הכאב. מי שרוצה יכול להמשיך עם מגה גלופלקס, מי שרוצה לנסות אקמול גם יכול, כנ"ל אומגה 3, אומגה 3, האפקט שלו בחולים עם אוסטוארטריטיס היה יחסית נמוך. לגבי תוספי מזון ברומטויד, אז שוב, העבודות באיכות גבוהה יותר מלמדות שאין לזה השפעה משמעותית. מי שרוצה יכול להוסיף, אבל כנראה שההשפעה היא לגמרי שולית, וצריך לחשוב אם לא להשקיע את הכספים האלה במכון כושר. מי ששואל תמיד על ג'ינג'ר, על קורקום, על פלפל שחור, אין לזה הוכחות מדעיות ברורות. אתם יכולים להוסיף, אבל לקחת בחשבון שההשפעה היא כנראה יותר סובייקטיבית. אותו דבר לגבי לופוס, מדברים על תה ירוק בתור משפר של עייפות,
ההוכחות very low, אוקיי? זה לא הוכחה מדעית, זה יותר, אפשר לקחת את זה, מי שמרגיש עם זה יותר טוב, בבקשה, אבל אם שואלים רופא או רומטולוג מה ההמלצה שלו לגבי תא ירוק, אז מה שאנחנו אומרים, אין לנו הוכחות שזה עוזר, ואתם יכולים לנסות לבד. אין לנו גם הוכחות שזה מזיק. לגבי דלקת מפרקים פסוריאטית ואנקילוזינג ספונדילייטיס, שוב, למשל, אנשים חושבים להוסיף סלניום וקואנזים Q וויטמין E, וחושבים שזה משפיע על פעילות של המחלה, והרבה פעמים גם משווקים את זה, את השילובים האלה, אבל שוב, מבחינת הוכחות, very low. ולכן אם אנחנו מסכמים, אין התערבות דיאטטית או תוספי מזון שהן מוכיחות שהן משפרות את התוצאות של מחלות מסוימות. הכלל הוא אורח חיים בריא ותזונה בריאה, כפי שציינו, התזונה ים תיכונית. ככל שנדבוק בה יותר, נהיה יותר בריאים באופן כללי, וגם אלו בינינו שיש להם מחלות אוטואימוניות טראומטיות. אני אעבור קצת יותר מהר על נושא של אלכוהול. אלכוהול במידה לא צריך להימנע ממנו באופן מלא. המחלה, צריך לקחת את זה בחשבון, באנשים שלוקחים למשל מתוטרקסט או ערבה, שזה תרופות שיכולות לעשות הפרעה בתפקודי כבד, היות וגם אלכוהול יכול לעשות הפרעה בתפקודי כבד, אנחנו צריכים לשים לב ולא להגזים. יש איזושהי עבודה שאומרת שאלכוהול בחולים עם רומטואיד ארתרייטיס יכול אולי להגביר את הפעילות של המחלה, צריך לשים לב לזה. בחולים עם גאוט חד משמעי אנחנו צריכים להימנע מאלכוהול, ובמיוחד להימנע מבירה, שיש בה כמות של פורינים גדולה מאוד. למעשה אנשים ששותים הרבה בירה, הסיכוי שלהם לחלות בגאוט הוא מאוד מאוד גבוה, ולכן בין בירה ליין אדום כחולה גאוט עדיף להיות עם היין האדום. שוב, זה דוגמה של התקף גאוט ברגל, ולגמרי אפשר להשרות את זה. אנשים עם גאוט יכולים לגרום לעצמם להתקף גאוט עם שליש ליטר בירה בקלות. לגבי עישון, אי אפשר להפחית בחשיבות של הפסקת העישון או של הימנעות מהתחלת העישון, אבל ודאי להפסיק, ו-it's never too late to quit smoking, זה מאוד חשוב, ויש עבודות רבות שמראות שזה גם גורם מחביר את המחלה בדלקת מפרקים, באנשים שיש להם מחלות אוטואימוניות, כלומר זה מלבה את המחלה, וזה גם מונע תגובה לטיפול. למשל אנשים עם לופוס שלוקחים פלקוניל ומעשנים, העישון מנטרל לנו את ההשפעה של הפלקוניל. אנשים שלוקחים תרופות ביולוגיות לרומטואיד ארתרייטיס, אנחנו יודעים שהעישון מפחית את היעילות של התרופות האלה, ולכן חשוב מאוד להפחית עישון מעבר לכל ההשפעות הנוספות החמורות יותר שיש לעישון. להישאר במעגל העבודה, יש עבודות רבות שמראות שאנשים שנשארים במעגל העבודה, המחלה שלהם מאוזנת טוב יותר, וזה שוב לא רק עניין של סיבה ותוצאה. אנשים יכולים לומר, רגע, הם עובדים כי המחלה שלהם היא יותר מאוזנת. לא, אנשים עובדים גם עם מחלה לא מאוזנת, וההרגשה הכללית שלהם היא הרבה יותר טובה, ואנחנו כן צריכים לעשות מאמץ לנסות להישאר במעגל העבודה או במעגל של התנדבות, מעגל של פעילות, בכל החולים עם המחלות האוטואימוניות הראומטיות. דיברנו על משקל, על תזונה, על פעילות גופנית. אני אדבר רגע על שינה. אנחנו כולנו יודעים כמה שינה חשובה לתינוקות, אנחנו לעולם לא ננסה למנוע שינה מתינוק, אנחנו מבינים שזה חשוב להתפתחות שלו. כמו שאמרתי, ככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו מתגאים בעצמנו שאנחנו יכולים לישון פחות, וזה נחשב יותר צברי אולי לישון כמה שפחות, אבל אנחנו יודעים שלשינה יש חשיבות גדולה גם בהקשר של מערכת החיסון. זה מאפשר להומאוסטזיס, שיווי המשקל של מערכת החיסון, זה משמר את השיווי משקל של מערכת החיסון, ואם אנחנו מגיעים למצב של חסך בשינה, אנחנו משפעלים את מערכת החיסון, זה מעלה כל מיני חומרים דלקתיים ומגביר דלקתיות. אני כאן לא נכנסת, אבל
אנחנו יכולים לראות שבחסך שינה יש למשל עלייה ב-TNF אלפא, שזה ציטוקין מרכזי, הרי אנחנו נותנים מנברל או רמיקייד בשביל להוריד את הרמות של TNF אלפא, לנטרל את ההשפעה של TNF אלפא, אבל אם אנחנו לא ישנים מספיק ואם יש לנו חסך שינה, אנחנו מעלים את ה-TNF אלפא. אז בהחלט יש דרכים שאנחנו יכולים לעזור לעצמנו ולאזן את המחלה. ויש עבודות שהפרעות שינה, יש יותר שכיחות גבוהה יותר של מחלות אוטואימוניות באנשים עם הפרעות שינה. יכול להיות שבגלל הדיסרגולציה של מערכת החיסון כשיש לנו חסך שינה. יש עבודה למשל שעכברים, יש זן מסוים של עכברים שנוטה יותר לפתח לופוס, ורואים שאם גורמים להם לחסך שינה, הם יפתחו לופוס מהר יותר, מוקדם יותר. ולכן חשוב מאוד להעלות את המודעות לנושא של השינה, לא רק בהקשר של מצב רוח וכן הלאה, יכול להיות שחלק מזה נובע מזה שהאיזון של הגוף שלנו הוא טוב יותר אם אנחנו מקפידים, וההמלצה היא משהו בין 7 ל-9 שעות שינה. ואני אסיים כאן, דיברנו על תזונה, על משקל, על פעילות גופנית ועל שינה. את הנושא של בריאות הנפש אני משאירה, משום שאני יודעת שיש בהמשך היום גם שיחות על מיינדפולנס ודברים אחרים. אי אפשר להפריז בחשיבות של הנושא הזה של האיזון הנפשי שלנו, גם על האיזון של המחלות האוטואימוניות הראומטיות. אני אוהבת לסיים האמרה הזאת שמייחסים אותה לרמב"ם לגבי בריאות, בולם רוגזו, ימעיט אוכלו ויגביר תנועתו או ירבה תנועתו, כל אלה הדברים שאנחנו דיברנו עליהם בדקות האחרונות. אז תודה רבה, ומיכל, אם יש איזה שהן שאלות, אני אשמח לענות. תודה רבה, הרצאה מעניינת כרגיל, חשובה ובהחלט מסכמת את כל מה שאנחנו צריכים לעשות, לישון, לאכול טוב, להרבות בתנועה ולהגיע לרמיסיה. מה שכחת? מה שכחת? לבלום את רוגזי. ולהפסיק לעשן. טוב, תודה. אחד מהחסרונות שלו בעולם, אין מה לעשות. אוקיי, אז כמה וכמה שאלות. ויטמין D, C, פרוביוטיקה, גם הדברים האלה, או בכלל לא להתחיל לעשן, ברור. לא. כל הדברים האלה שבעצם כולם לוקחים ובכמויות. אז הנה למשל עכשיו שוב באמריקן קולג' אוף רומטולוגי יש איזה conditional recommendation against, כאילו המלצה רפה נגד ויטמין C. שוב, אני לא רוצה לפגוע בתעשיית הפרמסוטיקלס, אבל תוספי המזון אין להם הוכחות. עכשיו אנשים לפעמים מרגישים יותר טוב כשהם לוקחים תוספי מזון, זה מצוין, הם יכולים לקחת את זה אם זה משפר את ההרגשה שלהם, כמו שלמישהו אחר זה בוסם ולמישהו אחר זה דבר אחר, אבל צריך להבין שזה זה. אין הוכחה מדעית שזה עוזר. כנראה שאין הוכחה מדעית שזה פוגע, ולכן אין לי בעיה עם התוספים האלה. יש בעיה עם ה-Chinese Herbal Medicines וכן הלאה, ששם גם זה יכול אפילו להזיק, ואנחנו יודעים שיש הרבה הפרעות בתפקודי כבד. תוספי המזון שאת מדברת עליהם, שזה בעיקר התוספים של האנטי-אוקסידנטים, הוויטמינים השונים, הם לא הוכחו כיעילים, ואם מישהו רוצה לקחת אותם בשביל ההרגשה הכללית שלו, זה בסדר, יש לזה עלות לא מבוטלת, שאפשר להשקיע אותה במנוי לחדר כושר. המעגל בעצם של כל הנושא הזה של מחלה ושיפור מדדי מחלה, וכאב ופתיג וכל מה שדיברת, בסופו של דבר צריך להביא אותנו, או רצוי שיביא אותנו להפוגה במחלה, לרמיסיה מה שנקרא. כל הטיפול הקונבנציונלי שאיתו בעצם מתחילים, ואנחנו מתאמצים להגיע לנושא של רמיסיה, מתי בעצם מפסיקים את הטיפולים הקונבנציונליים, אם בכלל, והאם רצוי אולי להכניס פנימה מעבר לכל מה שאמרתי, עם הכושר הגופני והכל, גם נושא של טיפולים משלימים,
שיאצו, רפלקסולוגיה, דיקור סיני, כל התחום הזה. כן. אז ככה, אם אנחנו היום, שוב, יש גישות שונות, אבל הנטייה היא באמת להיות יותר מינימליסטים מבחינת טיפול תרופתי, וכן לנסות להגיע לרמיסיה, וכשמגיעים לרמיסיה והרמיסיה היא יציבה, ושוב, ככל שאנחנו נקפיד על אורח חיים בריא ועל הדברים שהזכרנו קודם, יש יותר סיכוי שנוכל להיכנס לרמיסיה, ואז אנחנו יכולים לנסות להפחית את הטיפולים התרופתיים. למשל בלופוס, אם ניקח, בלופוס יש לנו, מטופלים יכולים לקבל סטרואידים, יכולים לקבל תרופה כמו מטוטרקסט, יכולים לקבל תרופה ביולוגית. אז כשבן אדם נמצא ברמיסיה, אנחנו קודם כל מנסים לצמצם את הסטרואידים למינימום, אחרי זה אנחנו יכולים לנסות לצמצם את התרופות האחרות. אז, וכמה זמן רמיסיה עד שאנחנו מנסים לעשות את זה? אז אומרים שמינימום חצי שנה, זאת אומרת בן אדם לא נוגע ברמיסיה ומיד מתחיל זה, אלא צריך לראות שהרמיסיה היא sustainable, שהיא נמשכת ולאורך זמן, ואז אפשר להתחיל לצמצם את הטיפולים התרופתיים. ככל שהמחלה הייתה קשה יותר קודם וקשה היה להיכנס לרמיסיה, ככה אנחנו נהיה, הנטייה שלנו לצמצם טיפול תרופתי תהיה נמוכה יותר, כלומר נרצה רמיסיה ממושכת יותר, נרצה לראות שאדם יציב במשך שנה או שנתיים לפני שנפחית את הטיפול. עכשיו לגבי הפסקה לגמרי של טיפול זה תלוי בסוג המחלה, זה תלוי בסוג המחלה ובמטופל ועוד הרבה דברים, אבל בהחלט יש מצבים כאלה, ויש בהחלט מצבים ששווה לנסות, משום שהכי קל זה להישאר על טיפול תרופתי עד 120, אבל אני למשל השבוע ראיתי מטופלת עם דלקת מפרקים פסוריאטית שהיא שקטה לגמרי כבר 6 שנים, בלי שום ביטויים של המחלה. אם היא צריכה להמשיך לקחת מטוטרקסט עד 120, כשהשבוע היא כבר הלכה ועשתה קטיף בדרום והסתובבה וכן הלאה, אני חושבת שלא. אז אני הצעתי לה להפסיק את הטיפול, זה כמובן מחייב מעקב יותר קפדני, ולראות אם אפשר, אם דברים יתלקחו אז אנחנו נחדש, אבל אם לא, יכול להיות שהיא נכנסה להפוגה ממושכת. שאלה אחרונה שלנו אני חושבת, יש גם דעות שמדברות על להפסיק את כל הנושא של מאכלי חלב, וכל הנושא של גלוטן להוריד בתזונה. כן, כן, כן. שוב, מדעי, לא אין מדעי. אין לזה הוכחות, לא, זה לגמרי לא מדעי. זאת אומרת, ההוכחה המדעית היחידה זה שאנשים שיש להם רגישות לגלוטן, רגישות לחלבון הגלוטן, לא צריכים לצרוך גלוטן. מכאן זה הפך להיות איזושהי אופנה, ומחשבה שגם אנשים עם מחלות אוטואימוניות וגם אנשים עם כאבים או תופעות לא מוסברות מסיבות אחרות, אם הם יצמצמו גלוטן בדיאטה הם יחלימו. אני לא מתנגד, תראו, צמצום גלוטן זה צמצום פחמימות, וזה בעצם מאפשר לרובנו לרדת במשקל, ככה שיש לזה יתרונות, אבל הנושא של מניעת הגלוטן, הימנעות מגלוטן בפני עצמה, אין לה ערך ואין לה הוכחה מדעית, אפילו להפך, ושוב, האמריקן קולג' אוף ראומטולוגי התייחס לזה, הוא אמר אין מקום להציע דיאטה דלת גלוטן למי שאין צליאק, תציע להם דיאטה ים תיכונית, שהיא יותר בריאה וגם יותר מאוזנת. וגם יותר קל לדבוק בה, אני חושבת, לרוב האנשים. הדיאטה דלת גלוטן היא מאוד קשה ואין לה ערך, אז אם לעשות משהו קשה, אז לפחות שיהיה לו ערך. טיפולים משלימים? טיפולים משלימים, זה טוב שאת מגדירה את זה כטיפול משלים ולא כרפואה משלימה, כי יש הוכחות על דיקור שהוא מפחית כאב, וזה בהחלט, כל דבר אחר זה כל אחד מה שמתאים לו ונוח לו. ההתנגדות, אין לזה הוכחות שזה עושה משהו למחלה עצמה, זה יכול לעזור לנו מבחינת ההרגשה הכללית שלנו, בדרך כלל ההשפעה של זה היא מאוד קצרה, רוב האנשים שאומרים שהם עשו למשל טיפול של רפלקסולוגיה וכן הלאה, מרגישים טוב יותר כשהם יוצאים מהטיפול, אפשר להשוות את זה למסאז', אתה מרגיש טוב יותר לזמן קצר אחרי זה, זה לא משנה לך את ההרגשה הכללית שלך בחיים, ובשביל להשיג את השינוי הזה של ה-well-being, אנחנו צריכים לעשות דברים אקטיביים, אנחנו צריכים, ושוב, ולכן הפעילות הגופנית והתזונה
והירידה במשקל, אלה משיגים את ההשפעה התפקודית והפחתת הכאב שבאה מאיתנו, והיא השפעה שהיא ממושכת, בניגוד לדברים החיצוניים שיכולים לתת לנו הרגשה יותר טובה, אבל בדרך כלל קצרת מועד. יופי, תודה רבה.